ויסו מאורה הר דרך ים סוף, פרשת חוקת בסוף הפרשה, ויסו מאורה הר דרך ים סוף לסבוב את ארץ אדום, ותקצר נפש העם בדרך. וידבר העם באלוקים ובמשה, למה ליתונו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם בים אות עם רב מישראל. זאת אומרת, בני ישראל התלוננו על השם ועל משה, שהיה גרוע להם שהעלו אותם ממצרים, היה עדיף להם למות במדבר. והשם יתברך שלח נגדם את הנחשים השרפים. מה זה נחשים השרפים? אומר רש"י, נחשים ששורפים את האדם בארץ שניהם. למה דווקא הנחש? אומר רש"י, יבוא נחש של הקהל הוצאת דיבה ויפרע ומוצאי דיבה. יבוא נחש שכל המינים תמין לו טעם אחד, טעם אפר, ויפרע מכפויי טובה שדבר אחד משתנה להם לכמה מטעמים. ויבוא העם אל משה ואמרו, חטאנו כי דיברנו בהשם ובך. התפלל אל השם ויסר מעלינו את הנחש. והתפלל משה בעד העם. אז בני ישראל הבינו שהם חטאו, ועשו על זה תשובה, על מה שהם התלוננו, על שהם דיברו נגד השם ונגד משה, ובאו למשה לבקש אליו שיתפלל אליהם, שיתפלל עליהם להשם יתברך. אז הוא כך עשה והתפלל משה באדם. ויאמר השם אל משה, ויאמר השם אל משה, עשה לך שרף ושים אותו על נס. והיה כל הנשוך ויאמר השם אל משה עשה לך שרף ושים אותו על נס והכל הנשוך וראה אותו וחי. זאת אומרת לקחת נחש, משה עשה אותו אחרי זה מנחושת כמו שכתוב, לשים אותו על עמוד גבוה שכולם יראו אותו, כל מי שנשוך שנהיה חולה על ידי הנחשים יסתכל על הנחש מהנחושת ויחיה. ויעש משה נחש נחושת ויסימו על הנס והם נשך הנחש את איש מבית הנחש הנחושת וחי. אומרת על זה המשנה במסכת ראש השנה, רש"י מביא את זה כאן. וכי נחש ממית או נחש מחיה, וכי נחש יש מיוחושת, יש לו כוח להחיות או להמית, אלא כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהן שבשמיים, היו מתרפים, ואם לאו היו נימוקים. זאת אומרת, עיקר העניין היה שהוא שם את ה... את הנחש הזה במקום גבוה. ואמר השם משה יצא לך שרף ושים אותו על נס, על מקום גבוה. בשביל זה היה צריך להיות דווקא לעשות את זה בנחש, שבן אדם יבינו שהנחש הזה בא מלמעלה, שבן אדם יבינו שהנחש הזה בא מלמעלה, ושהתרופה לזה זה להתחבר בחזרה להשם יתברך. השורש של כל הדברים הרעים זה הפירוט של האדם מהשם יתברך, והשורש של כל הדברים הטובים זה החיבור של האדם להשם יתברך. זה אנחנו צריכים לזכור יומם ולילה. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. ומה הדרך העיקרית שלנו להתחבר להשם יתברך? על ידי תורה ותפילה. יש לנו בתחילת הפרשה, פרשה של טומאה וטהרה, פרה אדומה, יש שם פסוק כתוב, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל וכל אשר באוהל יטמא שבעת ימים. בדרך הפשט, מה הכוונה של הפסוק הזה? טומאת אוהל, אם יש אוהל, כל מקום מקורה, אם זה חדר, אם זה אפילו רק בד פרוס על איזה שטח, ובקצה אחד בצחת האוהל יש מת, ואדם נכנס, אפילו נכניס אצבע בקצה שני, האדם נהיה טמא. לכן היום כולנו טמאי מתים, אפילו הכהנים, אפילו שכהנים נזרים לא לגוע במת, יש הרבה כהנים שבחיים שלהם לא נגעו במת, אבל פריכן הם טמאים, כי הם היו בטח באוהל המת, הם היו בית חולים, נולדו בבית חולים. בית חולים יש לצערנו הגדול גם מתים, אז אפילו בתי חולים שהם רק של יולדות
יש חס וחלילה לצערנו נפלים, אז גם כן הם תמים כמו מת. אז כולנו תמאים מתים בגלל תומת תועיל. הגמרא דורשת בדרך דרש מהפסוק הזה, הגמרא בברכות דף ס"ג עמוד ב' ושבת פ"ג עמוד ב' וגיטין נ"ז סוף עמוד ב', דורשת הגמרא: זאת התורה אדם כימות בו, אמר ריש לקיש, אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. אם אדם רוצה לזכות לתורה, צריך להמית את עצמו על התורה. מה הכוונה להמית את עצמו על התורה? לא שבן אדם ילך וימות, מלבד שאסור גם אתה ילמד את התורה. אומר התיקוני זוהר, בתיקונים מזוהר חדש, שהכוונה של הפסוק הזה זה למשנה במסכת אבות. שהמשנה במסכת אבות בפרק שישי אומרת: כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תשען וחי צער תחיה, ובתורה אתה עמל. ואם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. זאת אומרת, מה הכוונה למות? כל מיני קשיים, כמו שאומר החזון איש, להמית את הרצונות הטבעיים שמפריעים ללימוד התורה. אבל צריך להתבונן שיש לנו הבדל בין הלשונות. במשנה במסכת אבות בפרק ו' הלשון הוא: כך היא דרכה של תורה. הלשון של ריש לקיש בגמרות שהבאנו קודם יותר חריף: אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. הלשון של ריש לקיש מדבר בצורה יותר חריפה, שהדרך הזאת זה הדרך הבלעדית, אין דרך אחרת בעולם. המשנה אומרת את זה בלשון פחות חריפה. לשון כך היא דרכה של תורה זה לשון פחות חריפה, שמורה על שלילת כל דרך אחרת, מאשר הלשון אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. למה ריש לקיש נקט בלשון יותר חריפה? התשובה הזו היא כזאת: צריך לדעת, עם כל זה שכתוב לנו במשנה כך היא דרכה של תורה, כך היא דרכה של תורה, מכל מקום לא כל אדם יכול לעמוד בזה. כתוב בתשובת הרשב"א, מובא בבית יוסף ויורד היה בסימן ר' כ"ח, דפוסים החדשים, זה עמוד תף סמך. אומר הבית יוסף בשם הרשב"א: יש בני אדם שאם הם לא יאכלו טוב אז הם לא יכולים ללמוד בכלל. אז אומר אדרבה להם, בשביל לקיים מצוות לימוד תורה, אדרבה יותר מצווה שהם יאכלו טוב. ובימינו זה נכון על רוב, כמעט כל בני אדם. אז מה, אז בטל הכלל של המשנה? לא בטל. ריש לקיש אמר בלי לפרט: אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. בלי לפרט, פת במלח, מים במשורה וכו' וכו'. כל אדם בשביל ללמוד את התורה מוכרח לוותר על הרבה הרבה דברים. כל אדם בשביל ללמוד את התורה מוכרח להמית הרבה הרבה רצונות טבעיים שמפריעים ללימוד התורה. מה הם הדברים שעליהם הם צריכים לוותר? אז המשנה אומרת, מה שנכון לאז על רוב בני אדם זה היה הפרישות במאכל ומשתה, אבל לא לכולם, כמו שאומר הרשב"א. ובימינו אמרנו, נחלשו הגופות, רוב בני אדם לא יכולים כך ללמוד. אבל עם כל זה, גם בימינו, כדי לזכות להתחבר לתורה, אדם צריך לוותר על הרבה הרבה דברים. ולמה באמת הקדוש ברוך הוא כך סידר את העניין? למה לא לעשות שאפשר יהיה אדם ייהנה מכל העניינים ביחד, ייהנה מהכל וייהנה מהתורה? יש לזה כמה גורמים, אבל אחד הגורמים המרכזיים הוא, צריך לדעת, לימוד התורה, כל המהות של לימוד התורה זה התקשרות נפשית עם השם יתברך. אם האדם קשור בעוד כל מיני דברים של הנאות עולם הזה, אז צריך לדעת, הוא כבר פחות קשור עם השם יתברך. גם אם אמרנו שבימינו בני אדם כמעט כולם לא יכולים אסור להם ללכת לכיוון של פת במלח ומים במשורה, לא יוכלו בצורה כזאת ללמוד תורה, מוכרחים לאכול טוב, אבל אסור שההתקשרות הנפשית תהיה בעניינים הגשמיים, בעניינים של אכילה וכיוצא בזה. ההתקשרות הנפשית צריכה להיות בתורה הקדושה, שכל השאיפות של האדם יהיו: איך אני יכול ללמוד יותר שעות, איך אני יכול ללמוד יותר מסכתות, איך אני יכול להבין יותר את התורה, איך אני יכול לזכור יותר את התורה, איך אני יכול להתפלל יותר טוב, איך אני יכול לשפוך את הנפש יותר להשם יתברך. זה צריך להיות כל המחשבות של האדם, זה צריך להיות כל השאיפות של האדם. אז זה מה שאומר ריש לקיש: אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. את כל החיבורים האחרים להמית. החיבור היחידי שלנו צריך להיות לתורה ולהשם. ולמה התורה כתבה את הדבר הזה בפרשה של מיתה?
כדי להגיד לנו שכשאנחנו אומרים שצריך להמית את עצמו על לימוד תורה, זה גם אם זה נראה לבן אדם זה קשה לו כמו למות. אדם צריך לוותר על כל מיני בילויים, על כל מיני שטויות, כל מיני אבלים וכל מיני דמיונות. אדם צריך לדעת גם אם זה נראה לו זה קשה מאוד, עד רבה, כך היא דרכה של תורה, כך קונים את התורה. כמה שיותר להתנתק מכל הדברים הגשמיים, מכל הדברים הרעים, להיות מחובר אך ורק להשם ולתורה. כתוב שבני ישראל מה התלוננו על השם יתברך, יש כאן בפרשה, כשלא היה מים, ועברו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, ושם העם בקדש ותמות שם בים ותיקבר שם, ולא היה מים לעדה והיקהלו על משה ועל אהרון. והיה רבעה ממשה ואמרו למור, ולו גוונו מגווע אחינו לפני השם, ולמה הבאתם את קהל השם אל המדבר הזה למות שם אנחנו ועירנו, ולמה הליטונו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון ומים מים לשתות, בו משה וכו'. מה התלונה שלהם? אין כאן זרע ותאנה וגפן ורימון, אבל הרי במן היה את כל הטעמים, כמו שכתוב, כמו שקראנו קודם בדברי רש"י בסוף הפרשה. אז אם כך, מה כל כך גרוע להם? יכול להיות שאם כל זה שבמן היה את כל הטעמים, אבל הכוח הרוחני של המן היה שאי אפשר היה להתקשר נפשית לגשמיות של זה. יש אדם שאוכל, הוא נהנה, הוא אוכל בשר, הוא אוכל דגים, אבל לא רק שהוא נהנה בשעת האכילה שהוא שבע, יש לו התקשרות נפשית, הוא חולם על זה קודם, הוא חושב על זה אחר כך, וכן הלאה וכן הלאה. את זה במן לא היה. המן היה כתוב על זה לחם אבירים אכל איש, כמו שמסביר הרמב"ן, שהיה רוחניות גבוהה מאוד במן. ובני ישראל על ידי זה שהם אכלו את המן ולא אוכל רגיל, הם הפכו להיות מאוד רוחניים. לא כולם את זה יכלו לסבול, יש כאלה שרצו יותר חיבור גשמי לאוכל, יותר הנאה גשמית מהאוכל, לא רק את הסביעה שבאוכל, לא רק את הטעם ברגע של האוכל, ואת זה במן לא היה להם. זה אנחנו צריכים לדעת, שבאמת זה התכלית. אדם צריך באמת שכל ההתקשרות שלו תהיה ברוחניות, כמה שיותר רק בהשם יתברך, כמה שיותר רק לעשיית נחת רוח להשם יתברך. יש לנו בפרשה את העניין של מי מריבה, וידבר השם משה לאמור, קח את המטה והקל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן ממה והוצאת להם מים מן הסלע, והשקית את העדה ואת בעירם. ויקח משה את המטה מלפני השם כאשר ציווהו, והקילו משה ואהרון את הקהל לפני הסלע, ואמר להם שמונה המורים, המן הסלע הזה נוציא לכם מים. וירם משה את ידו, והקילו משה ואהרון את הקהל לפני הסלע, ויאמר להם שמונה המורים המן הסלע הזה נוציא לכם מים. וירם משה את ידו ויח את הסלע במטהו פעמיים, ויצאו מים רבים ותשת הידה ובעירם. ויאמר השם אל משה ולאהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם, הם עמי מריבה אשר רבו בני ישראל את השם ויקדש בם. מה היה החטא כאן? אומר רש"י שהקדוש ברוך הוא אמר להם לדבר אל הסלע, ודיברתם אל הסלע לעיניהם ונתן ממיו. ואילו הם מה עשו? וירם משה את ידו ויח את הסלע במטהו פעמיים, עיקו את זה. אומר רש"י, מה היה החטא בזה?
שאילו דיברתם אל הסלע והוציא, הייתי מקודש לעיני העדה ואומרים, מסלע זה שאינו מדבר ואינו שומע ונוצח לפרנסה, מקיים דיבורו של מקום, קל וחומר אנחנו. זאת אומרת, אם הם רק היו מדברים אל הסלע, אז בני ישראל עושים קל וחומר. אם הסלע שלא מדבר ושומע ולא צריך פרנסה ומקיים דבר השם, אנחנו קל וחומר צריכים לקיים דבר השם. אבל צריך להבין, הרי גם כמו הצורה שהם כן עשו את הנס על ידי הקאה, גם כן היה נס גדול, קידוש השם גדול. כתוב ויצאו מים רבים ותשת העדה ובעירם. נתאר לעצמנו, אם היה היום ציבור של מיליונים, הרי היה 600 אלף איש גברים למעלה מגיל 20 לבד, סיפה לנשים זה כבר 1,200,000, סיפה ילדים עברנו אותו 2,000,000, ועוד ערב רב היה למעלה משתי מיליון איש אין להם מים. והאם לנביא משה רבנו, לאהרון אחיו, שליחי השם, ומתלוננים להם. אז משה ואהרון באים להשם לפתח אוהל מועד, השם אומר להם להוציא את המים מהסלע. הם מקים את המים בסלע ויוצא מים רבים, ויצאו מים רבים ותשת העדה ובעירם, גם בעלי חיים. מסלע אחד יצאה כמות של מים למיליוני אנשים ולבהמות שלהם. אם מישהו בימינו היה עושה כזה דבר, איזה קידוש השם נורא היה. כל העולם כולה היה מדבר על זה, כל העולם כולה היה בהתעוררות מזה. אז מה התלונה עליהם שלא עשו קידוש השם? אז צריך לומר שהתלונה שהיה יכול להיות קידוש השם קצת יותר גדול. אפשר להסביר את הדברים יותר על פי דברי רש"י בסוף מסכת מכות. הגמרא במסכת מכות בדף האחרון אומרת על הפסוק ואותם אוזנו משמוע ברע, כגון רב לזר ברבי שמעון. מסביר רש"י שהכוונה יש בגמרא, אומרת הגמרא, מה זה אותם אוזנו משמוע ברע? שהוא לא שומע, שהוא לא מסוגל לשמוע זלזול על תלמידי חכמים ולשתוק, כמו רב לזר ברבי שמעון. מביא רש"י את הגמרא במסכת בבא מציעא בפרק שביעי, שהגמרא שם מספרת על רב לזר ברבי שמעון שהוא נפטר, והיה סיבות שהרבה זמן אחרי פטירתו הוא לא נקבר, הוא נשאר בעלייה של הבית, הוא נשאר שלם בלי שום ריקבון, שום דבר, הכל היה שלם בדרך נס, הרבה מאוד זמן כך היה, עד שבסוף קברו אותו. פעם אחת יצא משהו, טיפה של דם מהאוזן שלו, אז הצטערו על זה. אז בא אליהם רבי עזר ורבי שמעון בחלום, ואמר להם שלא ידאגו, הוא ימשיך להיות שלם, לא יקרה שום דבר לגוף שלו, רק באוזן היה בעיה, בגלל שהוא פעם אחת שמע זלזול של תלמיד חכם ושתק. אז על זה היה, בגלל זה יצא מהאוזן טיפת הדם הזאת. אז לכאורה זה פלא, איך הגמרא מביאה דוגמה למי שנזהר שלא לקשל בזה, נזהר מלשמוע זלזול תלמידי חכמים. אומרת הגמרא, כגון רב לזר ברב שמעון, שעליו מסופר בגמרא בבבא מציעא, אדרבה, שכן היה לו איזה מכשול בזה. אז מסבירה שהכוונה היא כזאת, שבאמת רב לזר ברבי שמעון היה מאוד זהיר בדבר הזה. באותו פעם היה איזו סיבה מסוימת שלא היה בידו להיזהר בזה, אבל דווקא בגלל שהוא כל כך היה זהיר בזה, אז לכן יותר הקפידו עליו מהשמיים על הדבר הזה. זאת אומרת שלפעמים אדם מזדמן לו איזה מצווה או איזה חומרה, והוא אומר, טוב, אני לא צריך על זה להקפיד, אני בלב הכי כבר הרבה פעמים נזהרתי בזה או עשיתי את זה. הוא אומר רש"י, הפוך, אדרבה, דבר שאדם רגיל יזהר בו, יותר עלולים להקפיד עליו מהשמיים שיזהר בזה יותר. אז זה היה העניין של רבי אליעזר ברבי שמעון. אם אנחנו רואים שהוא נענש על פעם אחת, כך שאחרי פטירה יצא משהו של דם מהאוזן, זה היה בגלל שתמיד הוא היה במיוחד נזהר מזה. כך מסביר רש"י במסכת מכות בדף האחרון כוונת הגמרא, ומביא את דברי רש"י, הגר"א בדיבור הגר"א על תיקוני זוהר. יכול להיות גם אצל משה רבנו. משה רבנו היה ראש והכי גדול שיכול להיות של מקדשי השם בעולם. מי עשה קידוש השם בעולם יותר משה רבנו? הוריד את התורה מהר סיני לבני ישראל בשליחות השם לעיני כולם, קרא את ים סוף, עשרת המכות, הוריד מן, כל ניסים ונפלאות שנעשו, כמובן הכל מהשם יתברך, אבל הכל היה על ידי משה.
ניסים נוראים ועצומים שאי אפשר לתאר ואי אפשר לשאר לעיני כל ישראל, והרבה מזה לעיני כל העולם. אז דברים כאלו, הוא היה ראש למקדשי השם בעולם, ולכן דווקא עליו הקפידו מהשמיים יותר, אפילו על משהו של משהו של חיסרון בקידוש השם. אבל יש כאן עוד דבר שמסביר הגר"א. הרי אנחנו רואים בחז"ל שההפסד, מה שהפסיד משה רבנו על ידי העניין של מי מריבה, זה אי אפשר לתאר. כי מבואר בחז"ל שאם לא, אז מבואר בפסוקים שאם לא אז הוא היה נכנס לארץ ישראל. זה פסוק מפורש. ואומר השם משה ולאהרון, אין לא האמנתי בהם שאין לי בני ישראל, לכן לא תביא את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. חז"ל מוסיפים על זה שאם הוא היה מכניס את עם ישראל לארץ ישראל, הוא לא היה מת ובית המקדש לא היה נחרב. הכל היה משתנה, כל העולם, הכל היה אחרת לגמרי. אז ההפסד הוא נוראי והיום, איך אפשר להבין את זה? אז אומר הגר"א שהעניין הוא כזה, שמשה רבנו באותה שעה היה צריך לזכות לעוד תוספת של חלקי הנשמה. דיברנו כבר הרבה פעמים מהאריז"ל, ספר שער הגלגולים, בעוד מקומות שמסביר שהאדם בא לעולם, יש לו חלקים של נשמה, וכמה שהוא מתחזק בעבודת השם אז הוא מקבל עוד חלקים שלא היו לו קודם, בין חלקים משורש נשמתו, בין חלקים הוא יכול לקבל מצדיקים קדמונים הוספות, ועל ידי ההוספות האלו כוחו נכפל פי כמה וכמה שאי אפשר לתאר. משה רבנו באותה שעה היה צריך על ידי הוצאת מים מהסלע בדיבור, על ידי הקידוש השם הזה, לזכות לתוספת נשמה, שהתוספת הזאת הייתה נותנת לו כוחות עצומים נוראים מאוד מאוד. ועל ידי שהוא הפסיד את זה, אז ממילא הוא הפסיד את כל הדברים העצומים שדיברנו עליהם. מה המוסר השכל שיש לנו ללמוד מזה? הרבה פעמים בן אדם אומר, אני משתדל בעבודת השם, מה הנפקמינה, עוד קצת תוספת מאמץ, מה כבר יצא מזה? צריך לדעת שאי אפשר לדעת. מעוד כל תוספת של מאמץ יכול להיות שהוא יסגל את זה לעוד תוספת בנשמה, עוד חלקים בנשמה שלא היו לו קודם, שהחלקים האלו יכולים להפוך את כל מצבו לעולמי עולמים, לדורי דורות. אי אפשר לדעת על כל פרט ופרט איזה דברים עצומים שהוא יכול לקבל. רק תמיד לחפש עוד, להיות מוסיף והולך, עוד יום של לימוד, עוד שבוע של לימוד, עוד דקה של לימוד, עוד שעה של לימוד, עוד שפיכת הנפש להשם בתפילה, וכן בזהירות מהדברים הלא טובים, עוד לשמור את העיניים שלו, עוד לשמור את הפה שלו, וכן הלאה וכן הלאה. תמיד לא לחסוך במאמצים, כמה שאפשר יותר להתאמץ, להתאמץ יותר. יש לנו המשך הפרשה, משם נסעו, פרק אפלף, משם נסעו ויחנו מעבר ארנון אשר במדבר יוצא מגבול האמורי, כי ארנון גבול מואב, בין מואב ובין האמורי. על כן יאמר בספר מלחמות השם, את והב בסופה ואת הנחלים ארנון, ואשת הנחלים אשר נטל לשבט אר ונשען לגבול מואב, ושם באר היה הבאר אשר אמר השם למשה אסוף את העם ואתנה להם מים. אחרי זה עד ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי ואר ענו לה באר, חפרו השרים, קראו הנדיבי העם, והוא חוקק במשענותם במדבר מתנה, ובמתנה נחליאל ומנחליאל במות, ומבמות הגיא אשר בשדה מואב ראש הפסגה נשקף על פני הישימון. אומר רש"י, מה זה ואשת הנחלים? תרגום של שפך אשת, שפך הנחלים שנשפך שם דם אמוריים. האמוריים זה הגויים שהיו בארץ ישראל, שהיו נחבאים שם ומתחבאו בערים, לפי שהיו הערים גבוהים והנחל עמוק וקצר והערים סמוכים זה לזה. אדם עומד על ההר מזה ומחבר בהר מזה, והדרך עובר בתוך הנחל. אמרו האמוריים, כשיכנסו ישראל לארץ לתוך הנחל לעבור, נצא מן המערות בהרים שלמעלה מהם ונארגם בחיצים ואבני בלסתראות. זאת אומרת, האמורים רצו להרוג את עם ישראל. מה הם עשו? נכנסו במערות, היו שם מערות בערים, הם נכנסו בהם, ובני ישראל היו צריכים לעבור בדרך שלהם בין הערים. אז הם נכנסו בערים ואמרו, כשהיהודים יעברו שם חס וחלילה הם רוצים, יזרקו עליהם אבנים וחיצים ויהרגו אותם. והיו אותם הנקעים בארצת מואב, הצד מוראים היו כנגד אותם הנקעים
כמין קרנות בולטים לחוץ. כיוון שבאו ישראל לעבור, נזדעזע ההר של ארץ ישראל, כשפחה יוצאת להגביל פני כבירתיו, נתקרב לצד ההר של מואב, ונכנסו אלו לאלו והרגום. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה נס, לפני שבני ישראל הגיעו לנחל שבין הערים, שתי הערים התחברו, והבליטות שבהר אחד נכנסו לתוך המערות שבצד שני, וכל אותם האמוריים ששם התחברו כדי להרוג את היהודים, הם נהרגו. ובני ישראל עברו שם, ולא ידעו משום דבר. אבל כשהבאר עברה דרך שם, אמר הקדוש ברוך הוא, מי מודיע לבניי הניסים הללו? לאחר שעברו חזרו הערים למקומם, והבאר ירדה לתוך הנחל והלתה משם דם ההרוגים וזרועות ואיברים ונחתן סביב המחנה. ישראל ראו ואמרו שירה. בני ישראל לא עברו, לא ידעו מזה. אחרי זה הבאר שטפה את כל השיריים של ההרוגים, הדם והזרועות שלהם, ואז בני ישראל הבינו מה שקרה, ואז הם אמרו את השירה הזאת. אנחנו צריכים לדעת, לכל אדם ואדם נעשים הרבה ניסים שאדם לא יודע מהם, אדם לא שם לב להם. לא תמיד יש את ההמשך של הנס שהבאר מודיע לאדם את הנס, אבל האדם צריך לדעת, אנחנו חיים כל הזמן עם ניסים מהשם יתברך, אבל לא מספיק לנו הניסים האלו, אנחנו צריכים לבקש עוד ניסים. אנחנו צריכים לבקש להשם יתברך עוד ישועות בכל העניינים, בין על הכלל ובין על הפרט. היה השבוע הזה שבוע קשה מאוד לעם ישראל, בכלל כבר תקופה ארוכה מאוד שאנחנו נמצאים במצבים קשים מאוד, הרבה אסונות מכל מיני סוגים. כל אדם צריך לחשוב מה אני יכול לעשות לתיקון המצב, ואדם לא יזזל בעצמו להגיד מי אני, כי זה לא השאלה מי אני מצד המעשים של כל אדם, אלא מצד הנשמות, והנשמות של כולנו, כל עם ישראל, כמו שכתוב בפסוק, בנים אתם להשם אלוקיכם. כולנו, כל עם ישראל, בנים של השם יתברך, ובן שמבקש מאביו, האבא מתחשב. ולא רק על אחת כמה וכמה בן שמתאמץ לרצות את אביו. כל אדם צריך לראות איך להוסיף חיזוק בעבודת השם יתברך, בלימוד התורה, בתפילה, בשמירת הדיבור, בשמירת העיניים, בכל העניינים. לב יודע מרת נפשו, כל אדם יודע מה הוא צריך להתחזק, מה הוא צריך להוסיף. כל אדם לראות, להוסיף כמה שיותר, בין עבור עם ישראל כולו ובין עבור עצמו. כל אדם זקוק, כל אדם יראה איך להיות מוסיף והולך. כתוב ברמב"ם בהלכות העניות, שאם קורה צרות ובן אדם מתעלמים מזה, זה דרך אכזריות. כי כשקורה צרות, הכוונה מהשמיים לעורר את הציבור שני דברים: לזעוק להשם יתברך כמה שיותר, ולתקן את המעשים כמה שיותר. אנחנו צריכים לדעת שזה מחייב אותנו. צרות קשות, צרות משונות, כל מיני צורות, בכל מיני עניינים. עם ישראל זה עם אחד. כתוב, בנים אתם להשם לוקחים. אם כל בני ישראל בנים של השם, אז כולם גם אחים. וכך כתוב בירושלמי במסכת נדרים, על האיסור שלא תיקום ולא תיטור. אומר הירושלמי משל, למה הדבר דומה? אדם היה אוכל סכין ביד ימין וחותך בזה, חס וחלילה פגע הסכין ביד שמאל ועשה לו חתך, אז הוא לא ייקח עכשיו את הסכין ביד שמאל ויעשה חתך ביד ימין לנקום ביד ימין. למה? זה אותו אדם. את מי הוא מעניש? מעניש את עצמו. אומר הירושלמי אותו דבר, אומרת לנו התורה, אם אחד יזיק ליהודי, אחד יזיק לשני, לא לנקום. למה? זה הכל אדם אחד. אם יד אחד תזיק על השנייה, מיד השנייה תחזיר ליד הראשונה. מה פתאום? צריך ללמוד בירושלמי הזה מוסר השכל גדול, עד כמה אנחנו צריכים להשתתף בצער כשאנחנו שומעים על צער של מישהו, בין מישהו שעבר צער, בין מישהו שנמצא בצער, כמה שיותר. כתוב ברבנו ינה, צריך להיות נושא בעול עם חברו, להרגיש כמה שיותר, לחשוב מה אנחנו יכולים לעזור. אנחנו יכולים לעזור בתפילה ובהתחזקות. כל אדם שמתאמץ יותר להתקרב להשם יתברך, לימוד התורה, תפילה, קיום מצוות, זהירות מעבירות, זה מוסיף זכויות לעם ישראל. מצבו בספר הנפש החיים, איך הולך סדר הדברים. יש לנו את העולם שלנו ויש עולמות עליונים רוחניים.
כל מצווה שאנחנו עושים פה מתקנת בעולמות העליונים, חס וחלילה עבירה לצד שני. ולפי המצב של העולמות העליונים הרוחניים האלו, בזה תלוי המצב של עם ישראל. כמה שיש יותר אור רוחני בעולמות העליונים על ידי התורה והמצוות של עם ישראל, אז יותר בשפע של טובה וברכה ושמירה מצרות לעם ישראל. אז כל אדם צריך במצבים כאלה לראות, לחשוב עם עצמו, איך אני מוסיף בשפע של הזכויות לעם ישראל, איך אני מוסיף אור לעם ישראל. זה נכון כל אדם דבר ראשון על עצמו, מי שבידו גם להשפיע לאחרים מה שאפשר, הכל לפי העניין. אבל על כל פנים כללו של דבר להבין שכמו שאומר הרמב״ם, שלהתעלם מהצרות, אגיד לא קרה שום דבר, די, מה שהיה היה, לא עסק שלי, זה דרך של אכזריות. הדרך הנכונה זה שחס וחלילה כשקרו כאלה דברים של צרות, אז שני דברים צריך לעשות. הראשון, כמה שיותר לזעוק ולהתחנן להשם יתברך, והשני, כמה שיותר לחזור בתשובה. כמה שיותר לחזור בתשובה, כמו שכתוב, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אל השם. זה התפקיד שלנו. לב יודע מרת נפשו, כל אדם צריך לחפש בעצמו לראות איך אפשר לתקן יותר, איך אפשר להתחזק יותר. והעיקר הגדול, כמה שיותר להתחבר ללימוד התורה, כמה שיותר להרבות בתפילה ובתחנונים להשם יתברך. וכמובן הדברים החמורים, מיותר לומר, שמירת שבת, טהרת המשפחה, כשרות, תפילין, חינוך הילדים, לראות איך מחזקים את הדברים, כל אחד לראות, לעשות חשבון הנפש עם עצמו, איך הוא יכול לתקן בזה יותר, איך הוא יכול להתחבר להשם יתברך יותר. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם יתברך, כמה שיותר לעשות רצון השם יתברך. השם יעזור שנזכה כולנו לבניין המקדש ברבי אמנו אמן, ולביאת משיח צדקנו ברבי אמנו אמן.